ויו, סירסה, קירסה טירו, קירסה דס. אני בואי לא צריך להסביר פה לפני שישבים פה. כולם יודעים, אז קוראים לי שקוראים לזה קנועס, קנועס, אני לא זוכר. הקירסה דס כפשוט כמשמעו. והתאספנו ביחד, מים עד גודל, עודיל בריבי השם, שזה זוקו גדוי לאומור, ואכלות הנחושו, לחזק את הבחום של מסעצבים, שלא יפלו ברוכם עצמי שונם, שיהיו מחוזוקים, ישחר ביועיסר ויועיסר, חייף קודויש, לא שום שייכס איתם, לא שום מגע. נשרחק מהם, אחר כמתח ביקשס ותור כמתח ביקשס. זה דבורם דבורם פשוטים שעד לפני כמה שנים בחור בן תשע, אני לא מגזים, בחור בן תשע זה הפשוט הסוף לדבורם פה. קשה לי פה להעריך, אני מצטרף לדבורם האמיתיים של קוידמי ושל מידך אחר כך. ונספר בחודש הרחמים שנזכר לקנחנו דמודתיו והזבטנו בקורב מלאי שהזבטנו, הגזיר הנרור, אנחנו לא ניתן לזה שיהיה קיים הגזיר הנרור ונזכר קיים ונאמר לאור זדירוס השם אמירו ויומינו אמין בכנס היסטורי זה נגד הגזירה של גיוס בני הישיבויס אני רוצה להקריא מכתב של בקום המדינה שאז בזמנו היה גם הסכם אז קראו לזה המפקדה שלא יגייסו את בני הישיבות ואז הם הפרו את ההסכם והמכתב חתמו מורון הגריץ דושינסקי שליטה, זיכרון לצדיק וקודש לברוכו, זה פרוגלים צמדו, ומורון, רבי צור זלמן, מלצר, זיכרון לצדיק וקודש לברוכו. אונו החויס מימטו, רבוני ורמי הישיביס, אשר בתיכחו עיר הקודש ירושלים, טבעוני בסימוני ומירו בימינו, מועדים בזה, גולו לכל אלו התלמידי חכמים, חויב שבט תפסי בסמדרש, הבחורים והאברכים בני הישיבות הקדושות. שעל פי תירוסינו הקדושו, אצל עושינו מהמצב הנוירו שאנו נמצאים בו, השם ירחם, היא רק בזכות התירו הקדושו, וכל זמן שכל איש ליעקב מצפצי ובוטים בכנסיוס, ובוטים מדרושוס, אין ידי איסו אפשר תסבוי. וכבר מופסו גם כן שרבונון אינון צריכים נתירוסי לזו יוצא מאיתנו דעתנו דס תוירו בתור הלוך פסוקו שכל בן ישיבה חויבש וטויבס ביסה מדרש על איסייציב ואיפוקד ואירושם לכל דובו הקושו בשמירה ואיזו לשמירה גיוס וכולו וחולילו לפקפק בזה כלל וכלל ומכל שכן להיכנס בדיונים וויתורים וכולו ולחפש היתרים בזה אפילו גם לשור קלו וחויבו כפולו ומכופלס מוטלס על כל בן ישיבו כועס לסגר באו ולסמץ וכל היה חוילויס בשקידס ובסמודס לימוד עתירו ויסר סייס ויסר אויז וזוי ישמיר עושינו ובזכוס תירוסינו הקדושו, אשר היא מגינו ומצלה, ננוצל עם כל אחינו ביס ישראל, מכל אויב וכולו, ויצאינו השם מאירו ובוכו, וישאינו תשועה סילומים, ביבי אז גויל צדק, במאירו ויומנו הומן. א', לפרשת קדושים, חוף ג' ניסן, דוף שינחס. הגויין